מה הולך רונן צ'וק, יאללה? הבלתי אותך, מה? אתה לא מכיר אותי? אתה לא זוכר שהתבלבלתי איתך ועם רמי קליינשטיין? מה קורה, בנות? מי אלה הבנות? מה קורה? אודישנים או משהו כזה וזה, עכשיו שיגעת לנו אותך לראש, למה לצעוק ככה? לא נורא, נו, מה? אודישן שמו אודישן. מה קורה, בנות? נבלתן? תציגו את עצמכן. בוא נערונן, מה אתה נעלב בורח? בוא תעמוד לידה. אתה לא יכול לצעוק ככה, אולי בוא נכון אישה, אנחנו נתלם את כל הראש לגמרי. מה אני אעשה? ראיתי אותך, אני לא יכול, אני רואה אותך, אני חייב להבין. איך קוראים לך? אסתי כהן. אסתי כהן, עד כמה את? 19.5. מה? 19.5. מאיפה? רמת גן. רמת גן? עושה לך ויז' אופנה? וואי, סיגריה זה מדהים. אני מורלין אסטסיה. מור מה? מורלין אסטסיה. מורלין אסטסיה, יפה. אסטסיה. אסטסיה, אופה, ויז' אופנה, ו? שם אמרת. איך? שם אמרת. אתה בטח ראית אותם כבר במדורי רצילות. כן, כל מיני, נו, אתה רואה עכשיו שאתה מתחיל לדבר, פתאום עכשיו אני... אבל הם קומודים, בתל אביב, כולם, תדע לך. אתה הסוכן שלהם. נו מה אני אעשה, אני לא יכול להתחיל סרטון בלי להביל. אחרת... מורלי אתה מכיר? מורלי. מורלי? שם יפה, מורלי. יש לי עוד בת בדרך, אולי אני אחשוב על השם הזה, מורלי. גם שנה טובה, מה זה היום הראשון? הראשון לראשון 2014. טוב אנשים, עשיתי, בוא נעשה לכם כמה תמונות סטילס גם. יאללה, נו בוא. יאללה, שיהיה לכם יום טוב, אני עובר לסטילס.